טוב, אנחנו כבר באיחור, אז מתחילים את הפרק? גדעון, אתה מקליט? כן, אני כבר רץ. אה, זה כבר מקליט? נו באמת, למה לא אמרת? אמרתי לך, כנראה רחבת. גדעון, בוא, אני לא בדיוק רחבתי, אני לא מהמרחפים. אתה יודע, כאילו, להגיד שאני רחבתי כשאתה לא אמרת, זה לא בדיוק סופר מקצועי. בקיצור, זה רץ, אתה יודע, שומעים אותך. טוב, זה היה ויכוח לא אמיתי ביני ובין גדעון הטכנאי. שמתם לב שאמרתי, טוב, אנחנו כבר באיחור, כשלא התכוונתי שיש פה משהו טוב. גם אמרתי אז, שלא בדיוק ביטא משהו בזמן עבר, פעם ולא היום, או לא עכשיו. גם אמרתי כאילו, ולא במשמעות המילונית, כאילו ולא באמת, אלא במשמעות אחרת. גם אמרתי לגדעון, בו, כשלא התכוונתי שגדעון באמת יבוא אליי. לא הייתי רוצה להתקל בו, בסמטה אפלה, סתם סתם. למה משמשות כל המילים הללו? ומתי אנחנו אומרים אותן, ולמה אנחנו אומרים אותן בכלל, הפרק, בשיחה עם הפרופסור זוהר לבנת, נדבר על כל מיני מילים, לכאורה מיותרות, שאנחנו אומרים בשיחה בין אנשים, ובאמת אנחנו מנפים אותן בכתיבה. כמו בקיצור, שבשיחה בין שני אנשים לא בהכרח נועדה לקצר שום דבר, אלא לפעמים משתמשים במילה הזאת כדי לחזור לנושא שהדובר סטה ממנו, או כדי להתקדם הלאה ולעבור לנושא חדש, או מילה עכשיו, שלא בא כניגוד לזמן אחר, עכשיו ולא עוד שעה למשל. אלא כשהדובר רוצה לעבור לנושא חדש בכלל, או לפתוח קטע שהוא רוצה להדגיש, אתם אלקולולושה מבית מטח, מתחילים.